Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. ועמוד 278. כבוד השופט דוקטור הלוי ביקשני לברר האם הממשלה השוודית פעלה על פי ההודעות שקיבלה משליחה בברלין פון אוטר בהתבססו על הדיווחים שקיבל מדוקטור גרשטיין. שגרירות ישראל בשטוקהולם פנתה לממשלה השוודית ונתפרסמה הודעה רשמית בשטוקהולם ב8 ביוני 61. תוכנה של הודעה רשמית זו הוא כי פון אוטר מסר דוח בעל פה על שיחותיו עם גרשטיין, כי הממשלה השוודית ידעה את דבר השידורים ששודרו ברדיו לונדון ב9 ביוני 42 על ידי מי שהיה אז נשיא המועצה הלאומית הפולנית שיקורסקי. ובשידור זה הופנתה תשומת הלב להשמדות ההמוניות של יהודים בפולין, ולפיכך לא מצאה הממשלה השוודית לנכון להפנות עוד פעם את תשומת הלב לאותו נושא, מאחר שהיא הניחה כי הדבר כבר ידוע לעולם. בנובמבר 42 הובא לידיעתו של מיניסטר החוץ השוודי דין וחשבון של עד ראייה על הזוועות בפולין שנתפרסם בלונדון, כך אומרת אותה הודעה רשמית. בית המשפט רוצה לקבל את הנוסח של ההודעה הרשמית, ישנו בידי ואני מוכן להדפיס מספר העתקות ממנו, מוכן להגיש כעת בהעתק אחד. בבקשה, אני ארגיש את זה. אני מבקש להתעלם מן ההדגשות הן שלי לצורך האזכור בבית המשפט. דוקטור סבציוס, אין מה להעיר בקשר לכך. מניח. Nein, ich habe keine Anwendung. Bitte nur meine Abschrift. לא, אין לי התנגדות, אני אבקש רק העתק. נשאלתי על ידי כבוד השופט דוקטור הלוי. רגע, מה... סליחה. סימנתי את נוסח ההודעה הרשמית תו 1404. נשאלתי על ידי כבוד השופט דוקטור הלוי האם בארכיון ויצמן או בארכיון הסוכנות יש זכר לתגובתה של ממשלת ברית המועצות בקשר לפניות אליה, ועליי להודיע כי לאחר בדיקה לא נמצא זכר לפנייה לברית המועצות או לתגובה מצידה. כעת לעניין אחר, הגיענו במשך
להגיד לנאשם לקום. אתה יכול להוריד את האוזניות. תמה עכשיו פרשת עדויות התביעה. Der Abschnitt der Anklage-Beweisführung ist jetzt beendet. ומתחילה פרשת ההגנה. Und es beginnt der Abschnitt der Verteidigung. האם ברצונך למסור הודעה להגנתך? Wollen Sie eine Erklärung zu Ihrer Verteidigung abgeben? אם ברצונך לעשות זאת, תוכל לעשות כן בלי שבועה או בשבועה. Wenn Sie dies machen wollen, können Sie das ohne Eid oder unter Eid machen. Ich wünsche es unter Eid zu machen. אם אני רוצה תמסור, לעשות זאת בשבועה. אם תמסור הודעה בשבועה, יוכל היועץ המשפטי או נציגו לחקור אותך חקירת שתי וערב. Wenn Sie eine Erklärung unter Eid abgeben, dann kann Sie der Generalstaatsanwalt oder sein Vertreter im Kreuzverhör einvernehmen. Jawohl. תוכל גם לא למסור שום הודעה ולשתוק. Sie können auch gar keine Erklärung abgeben und schweigen. יש אם כן לפניך 3 דרכים כדי לחזור על זה עוד פעם. Sie haben also 3 Wege vor sich, um das nochmals zu wiederholen. הודעה בלי שבועה, Eine Erklärung ohne Eid, הודעה בשבועה eine Erklärung unter Eid או שתיקה. oder Schweigen. מה רצונך? Was wählen Sie? Erklärung unter Eid. הודעה בשבועה. אני מבקש שקט באולם. אני מבקש להפנות את תשומת הלב לסעיף 5 של חוק בתי המשפט, עבירות שעונשן מוות, תשכ"א 1961, לגבי המקום ממנו ייתן הנאשם עדותו לאחר שבחר לתיתה. כן. אני נותן החלטה מספר 84 על יסוד סעיף 5 לחוק בתי המשפט עבירות שעונשן מוות
תשכ"א 1961, הנני מורה שלשם הגברת ביטחונו האישי ייתן הנאשם את עדותו מתא הנאשמים. עכשיו תעביר את הברית החדשה לשם. תניח את ידך הימנית על הברית החדשה. Legen Sie die rechte Hand auf die Heilige Schrift. Ich schwöre nicht auf die Bibel, ich schwöre bei Gott. אינני נשבע על התנ"ך, אני נשבע באלוהים. Da ich nicht konfessionell gebunden bin, sondern gottgläubig. מאחר ואיני נמנה עם חוג כנסייתי כלשהו, אלא מאמין באלוהים. טוב, אנחנו נרשה לך להישבע בצורה שאתה רואה אותה למחייבת. תשב בבקשה ותתרגם. Sie dürfen so den Eid ablegen, wie Sie es wünschen, בצורה שהוא רואה אותה כמחייבת. wie Sie es als verbindend ansehen. תגיד אם כן, אני נשבע באלוהים, Wiederholen Sie also bitte, ich schwöre bei Gott, Ich schwöre bei Gott, שעדותי במשפט זה dass meine Aussage in diesem Gerichtsverfahren dass meine Aussage in diesem Gerichtsverfahren תהיה אמת, die Wahrheit, כל האמת die ganze Wahrheit ganze Wahrheit, ורק האמת. und nur die Wahrheit sein wird. nur die Wahrheit sein wird. עכשיו ענה לשאלות הסניגור שלך. Und jetzt bitte antworten Sie auf die Fragen, die Ihnen Ihr Anwalt stellt. Jawohl. Ken, Herr Präsident, ich bitte mir zu gestatten, eine kurze einleitende Bemerkung zu machen über den Gang der Beweisführung. אדוני אב בית הדין, אבקש להרשות לי להעיר הערות מוקדמות אחדות על דרך הגשת ההוכחות. בבקשה, הנאשם יכול לשבת בינתיים. Herr Präsident, meine Herren Richter, es stehen sich in diesem Verfahren zwei Welten gegenüber, die Welt der Leidenden und die Welt der Herrschenden, die Opfer und der Apparat des Diktators. Es gibt ein Oben und ein Unten. Das ist die Welt der Cäsaren, die kennt keine Tränen. Die Verteidigung wird den Apparat des Diktators darstellen und die Stellung, die der Angeklagte darin einnahm. Sie wird zeigen, dass die Einschaltung des Angeklagten in die Judenverfolgung die notwendige und für den Angeklagten unabwendbare Folge des politischen Wollens der Staatsführung war. אני מבקש לתת לתרגם. כבוד אב בית הדין, כבוד השופטים, במשפט זה עומדים שני עולמות זה למולו של זה, עולמם של נושאי הסבל ועולמם של בעלי השררה, הקורבנות ומנגנונו של הרודן, מעמקים מכאן ורום גבהים מכאן, ואין עולם הקיסרים יודע דמה. מנגנונו של הרודן יתואר על ידי הסנגוריה, כן יתואר המעמד אשר היה לנאשם במסגרת המנגנון הזה. הסנגוריה תראה כי שיזורו של הנאשם אל תוך רדיפות היהודים נבע בהכרח מהנחייתה של הנהגת המדינה בשטח המדיני, וכי מבחינת הנאשם הייתה זאת גם תוצאה בלתי נמנעת.
Es wird klar werden, dass die Beschuldigung, der Angeklagte sei schlimmer als Hitler gewesen, eine nachträgliche Konstruktion ist. Es wird sich ergeben, dass die Angabe, der Angeklagte habe die mildernden Befehle der Vorgesetzten sabotiert, ebenso falsch ist wie das offensichtliche Märchen, dass selbst Himmler vor dem Angeklagten gezittert habe. יתברר כי אותה ההאשמה לפיה היה הנאשם גרוע מהיטלר אינה אלא מבנה שהוקם לאחר מעשה. יסתבר שאין אמת בטענה כאילו חיבל הנאשם בפקודות המקלות של הממונים עליו, ממש כשם ששקר ביסודה של אותה מעשייה שקופה כאילו רעד בפני הנאשם אפילו הימלר. Die Beweisführung durch die Vernehmung des Angeklagten wird nicht aufs Geratewohl erfolgen, sondern sie wird gestützt sein auf die von der Anklage vorgelegten Dokumente. Anhand dieser Dokumente wird der Angeklagte selbst als Zeuge über seine Stellung und seine Tätigkeit Rechenschaft geben. Er wird sich in voller Kenntnis der Tragweite des Kreuzverhörs zur Vernehmung stellen. Er ist der Überzeugung, dass er diesem Kreuzverhör standhalten wird. Er sagt aus in dem Bewusstsein, dass er bei seiner Vernehmung im polizeilichen Vorverfahren offen eine Darstellung aller Geschehnisse gegeben hat, die der Wahrheit entspricht. הבאת ההוכחות בדרך שמיעת עדותו של הנאשם לא תתנהל באופן סתמי ועיוור, אלא תסתמך על המסמכים שהוגשו על ידי התביעה. הנאשם עצמו יעיד, ובעזרת המסמכים האלה ייתן דין וחשבון על מעמדו ועל פעילותו. הוא יעמוד לעדות ביודעו בבירור כי חקירת שתי וערב היא מרחיקת לכת. הוא משוכנע שיעמוד בחקירת שתי וערב זאת. הוא בא להעיד בידיעה שתיאר בגלוי תיאור אמת את כל המאורעות כשנחקר במשטרה בהליך התרומי. מרצונו הטוב ומיזמתו שלו הודיע את הדברים החשובים ביותר, רצוני לומר את ידיעתו האישית על תהליכי ההשמדה. Die wesentlichsten Dinge, nämlich seine persönliche Kenntnis von den Vernichtungsvorgängen, hat der Angeklagte selbst aus freien Stücken offenbart. Eine richtige Beleuchtung der Urkunden durch die Verteidigung wird zeigen, dass die Verantwortung für die Geschehnisse allein bei der politischen Führung liegt. Es wird sich zeigen, dass die höchsten staatlichen Stellen zunächst die Grundlage für die Verfolgung und Vernichtung schufen. So das Ministerium des Innern, das Justizministerium, das Wirtschafts- und Finanzministerium und sonstige Stellen. Diese Stellen erließen die Gesetze, Verordnungen, Erlasse und Richtlinien, und diese Bestimmungen waren die rechtliche Voraussetzung für die Verfolgungsmaßnahmen. Ohne sie hätte der Angeklagte nicht einen Schritt unternehmen können, und er hat auch ohne sie keinen Schritt getan. המסמכים יוכיחו, כשתבוא הסנגוריה ותאיר אותם באור נכון, כי כל האחריות למאורעות רובצת אך ורק על שכמה של ההנהגה המדינית. יתברר שהמוסדות הממלכתיים העליוניים הם אשר יצרו כדבר ראשון את היסוד לרדיפות ולהשמדה. המדובר במיניסטריון הפנים, במיניסטריון המשפטים, במיניסטריון הכלכלה והכספים וכו'. ממוסדות אלה נבעו החוקים, התקנות, הצווים וההנחיות, וזה היה הבסיס החוקי והתנאי המוקדם להפעלת הרדיפות. בלעדיהם לא יכול היה הנאשם לנקוט אף לא בצעד אחד.
ואכן לא נקט אף לא בצעד אחד בלעדיהן. Der ganze Staatsapparat war beteiligt an der Saat, die dann später aufgegangen ist. Und wenn der Angeklagte schuldig ist, so sind die Urheber, die in den hohen Ämtern saßen, schuldiger als der Angeklagte. Mögen sie als Kämpfer oder heimliche Widerstandskämpfer doch tätig gewesen sein. Die Verteidigung wird hierzu den Nachweis erbringen, dass der Angeklagte gerade nicht zu der maßgebenden politischen Führungsschicht der Befehlsgeber gehörte, sondern ein Befehlsempfänger einer unteren Stufe war. כל המנגנון הממלכתי היה שותף לזריעה אשר העלתה קציר זה. ואם אשם הנאשם, אז היה אשמים יותר ממנו אותם יוזמים אשר ישבו במשרות הגבוהות, בין שהיו לוחמים ובין שהיו לוחמי מחתרת נסתרים. הסנגוריה תביא הוכחות לטענתה כי הנאשם נמנה לאו דווקא עם שכבת ההנהגה המדינית הקובעת, עם נותני הפקודות, אלא עם מקבלי פקודות בדרג נמוך. Die Beweisführung ist nicht darauf gerichtet, die Schuld oder Mitschuld anderer darzutun, etwa auch die Schuld anderer Staaten. Die geschichtlichen Hintergründe zu klären, ist nicht Aufgabe der Verteidigung. Es besteht hierzu keine Möglichkeit. Die Verteidigung hat weder die erforderliche Zeit noch die Mittel. Die geschichtliche Klärung muss der Forschung überlassen bleiben. Ein Gerichtssaal ist zur Erforschung der geschichtlichen Wahrheit auch wohl der ungeeignetste Ort. פרשת ההוכחות אין כוונתה להוכיח אשמה או שותפות לאשמה של אחרים, אף לא אשמתן של מדינות אחרות. לא על הסנגוריה מלאכת הבהרת הרקע ההיסטורי. אין לכך כל אפשרות, אין לסנגוריה לא הפנאי, אף לא האמצעים הדרושים לכך. ההבהרה ההיסטורית מן הסתם שתישאר למחקר לענות בו. אין לך גם מקום כאולם בית משפט שיהיה בלתי מתאים כל כך לעריכת מחקר האמת המדעית. Die Verteidigung wird zunächst durch Zeugnis des Angeklagten Beweis dafür antreten, dass dieser sich nicht freiwillig einem Gerichtsverfahren in Israel unterworfen hat. Der Angeklagte wird dann im Zeugenstand dazu Stellung nehmen, was ihn veranlasst hat, einer Partei beizutreten, zu deren Programmpunkt die Bekämpfung des Judentums gehörte. Anschließend wird der Angeklagte hauptsächlich anhand der von der Angeklagten vorgelegten Dokumente sich zu seiner Stellung und Tätigkeit erklären. ראשית תובא עדותו של הנאשם להוכחת הטענה כי לא מרצונו הטוב עמד הנאשם לדין בישראל. לאחר מכן יעיד הנאשם על המניעים שהביאוהו לחברות במפלגה אשר אחת מאושיותיה הייתה המלחמה ביהדות. ולאחר מכן יסביר הנאשם בעיקר את מעמדו ואת פעילותו, בעיקר בעזרת המסמכים שהוגשו על ידי התביעה. Die Verteidigung folgt dabei aus praktischen Gründen im Großen der von der Anklage behörten Reihenfolge des Vorbringens. Zunächst wird der Angeklagte zu der Organisation des Verwaltungsapparats Stellung nehmen, und zwar nacheinander wie folgt. לצורך היעילות המעשית תלך הסנגוריה בקווים כלליים בעקבות הקטגוריה בסדר הבאת הפרשות. לראשונה ינקוט הנאשם עמדה לגבי המבנה הארגוני של המנגנון המנהלי בזה אחר זה כלהלן. Zunächst das SD-Hauptamt außer Dienststellen in Prag und Österreich, was später behandelt wird. Zweitens das Reichssicherheitshauptamt, insbesondere Stellung des Amtes 4. Dann wird klargestellt, welche Maßnahmen bereits vor Dienstantritt des Angeklagten im Reichssicherheitshauptamt eingeleitet waren.
und anschließend geht die Beweisführung zu den Maßnahmen über, die nach dem Dienstantritt des Angeklagten getroffen wurden. Hierzu gehören Deportation, Kennzeichnung der Juden, Vorschlag von Vergasungsapparatur, Staatssekretärkonferenz am Wannsee, Sterilisierung, Skelettsammlung der Universität Straßburg, Schicksal der Lidice-Kinder und Maßnahmen gegen Juden mit ausländischer Staatsangehörigkeit. ראשית, המשרד הראשי של ה-SD פרט ליחידות בפראג ובאוסטריה אשר בהן ידובר אחר כך. שנית, המשרד הראשי לביטחון הרייך ובמיוחד מעמדה של מחלקה 4. מעמדו של משרד 4. שלישית, אחר כך יובהר מה היו הצעדים אשר ננקטו במשרד הראשי לביטחון הרייך כבר לפני כניסתו לתפקיד של הנאשם. רביעית, אחר כך תיגש ההוכחה לצעדים שננקטו לאחר כניסתו של הנאשם לתפקידו. לכאן שייכות פרשות השילוחים, נשיאת אותות היכר על ידי יהודים, הצעות למתקני גזים, ריגה, ועידת מזכירי הממלכה בוואנזה, עיקור, אוסף שלדים באוניברסיטה שטרסבורג, גורל ילדי לידיצה ונקיטת צעדים נגד יהודים בעלי אזרחות של מדינות חוץ. Es folgt dann die Behandlung der Vorgänge in den verschiedenen Ländern in Zeit Ungarn. Ein besonderer Abschnitt wird der Behauptung der unmittelbaren Beteiligung des Angeklagten an den Vernichtungen gewidmet. Die Verteidigung wird den Beweis führen, dass der Angeklagte für die erfolgten Vernichtungen keine Verantwortung trägt. Es wird sich ergeben, dass er sie selbst weder angeordnet noch durchgeführt hat. אחר כך תבוא פרשת המאורעות במדינות השונות לפי סדרן, החל בצרפת וכלה בהונגריה. קטע מיוחד יוקדש לטענה שהושמעה כאילו השתתף הנאשם באופן בלתי אמצעי בהשמדת היהודים. הסנגוריה תביא הוכחות כי אין הנאשם נושא באחריות להשמדות שאירעו. יסתבר שלא הוא ציווה עליהן, אף לא הוא ביצע אותן. Schließlich wird der Angeklagte zu der von dem Zeugen Gordon geschilderten angeblichen Ermordung eines jungen Juden in Budapest Stellung nehmen. Es wird sich die Unrichtigkeit der Darstellung ergeben. ולבסוף ינקוט הנאשם עמדה באשר לרצח יהודי צעיר בבודפשט כפי שתואר על ידי העד גורדון. תוכח אי אמיתות התיאור הזה. Zum Abschluss wird der Angeklagte Stellung nehmen zu der für ihn bestehenden Möglichkeit, die Ausführung der ihm erteilten Befehle zu verweigern. ולסיום יביע הנאשם עמדתו באשר לאפשרות שלא להישמע ולסרב משמעת לביצוע הפקודות שניתנו לו. Es wird sich ergeben, dass solche Weigerungsmöglichkeiten für ihn nicht bestanden. Andererseits wird sich zeigen, dass der Angeklagte sich bemühte, auf dem ihm allein zumutbaren Wege das Ende der Verfolgungsmaßnahmen zu erreichen, nämlich indem er auf dem Dienstwege vorschlug, 1 Million Juden die Ausreise zu ermöglichen. יסתבר כי לא היו לגביו אפשרויות כאלה לסרב ולא להישמע. מצד שני יסתבר כי הנאשם השתדל בדרך היחידה הבאה בחשבון לגביו
להגיע לסיום ולהפסקת אמצעי הרדיפה והליכי הרדיפה בכך שהציע בנתיבי השירות לאפשר יציאה לארצות חוץ למיליון יהודים. Mit Genehmigung des Gerichts würde ich jetzt mit der Vernehmung des Angeklagten als Zeugen beginnen. ברשות בית המשפט אתחיל עתה בחקירת הנאשם כעד. בבקשה, דוקטור סבציוס. אתה יכול להוריד את האוזניות, אני חושב שתשמע גם בלי אוזניות. וגם דוקטור סבציוס, אולי זה יהיה יותר נוח. שהתרגום יהיה גם כן קונסקוטיבי. תרגום לעברית. Ich will versehen, ob ich den Angeklagten verstehen kann. כן. אנסה אם אוכל לשמוע, להבין את דברי הנאשם. הנאשם יכול לתת את עדותו בישיבה. Der Angeklagte darf sitzend aussagen. גם דוקטור סבציוס, אם במשך הזמן ירגיש עייפות, יוכל לשבת. Herr Präsident, es ist viel... Herr Präsident, es ist eine Frage der Zweckmäßigkeit. Es ist kein Pult hier, sodass es mit den Dokumenten sehr lästig ist, wenn man stehen muss. טוב, זה אפשר כמובן לשנות. אנחנו יכולים לספק לאדוני עמוד. Das würde ich sehr begrüßen. אדוני רב בית הדין, זוהי שאלה של תכליתיות. אין כאן עמוד ועל כן קשה להסתדר במסמכים כשעומדים. כן. להערת אב בית הדין הייתי מקבל זאת בברכה. אני מיד אתן הוראה שיחפשו עמוד מתאים. בינתיים אדוני יוכל גם הוא לשבת. זה יותר נוח. ובכלל יוכל לשבת. אבל זה כרצונו כמובן. Herr Zeuge, es ist von der Anklagebehörde ein Dokument vorgelegt worden, in dem Sie erklärten, dass Sie freiwillig nach Israel gekommen seien, um sich hier einem Gericht zu unterwerfen. Haben Sie eine solche Erklärung abgegeben? אדוני העד, הוגש על ידי התביעה מסמך בו הצהרת כי הגעת מרצונך לישראל בכדי לעמוד כאן בפני בית משפט. האם מסרת הצהרה כזאת? Jawohl. כן. האם הוא שומע את דברי הסניגור היטב? Hören Sie die Fragen des Verteidigers gut? Jawohl. כן. Haben Sie diese Erklärung freiwillig abgegeben? האם מסרת הצהרה זו מרצונך החופשי? Nein. לא. Wie ist diese Erklärung zustande gekommen? כיצד הגיעה הצהרה זו לקיומה? Ich war nach dem Überfall in Buenos Aires an ein Bett gefesselt und da wurde ich aufgefordert, eine freiwillige Erklärung abzugeben, mich einem israelischen Gericht zu stellen. Ich erwiderte darauf, dass ich vorzöge, wenn mich dieses Kommando der argentinischen Polizei übergeben würde. Das wurde abgelehnt. Dann wurden mir die Fesseln abgenommen. Es wurde mir diktiert, was ich aufzuschreiben habe. Und nachdem ich das geschrieben hatte, wurde ich wieder ans Bett gefesselt. Ich meine, das kann man nicht gut freiwillig nennen. הייתי כבול למיטה אחר ההתנפלות בבונוס איירס ונדרשתי למסור הצהרה מרצוני כי אני רוצה לעמוד לדין בישראל. עניתי כי אני מעדיף כי יחידה זו תמסור אותי לידי המשטרה הארגנטינית. דבר זה נדחה. אחר כך הוסרו הכבלים והוכתב לי מה עליי לכתוב. לאחר זאת
הוחזרו כבלי, לזאת קשה לקרוא הצהרה מרצון חופשי. Sie sind einer Partei beigetreten, die die Judenverfolgung auf ihr Programm geschrieben hatte. Können Sie eine kurze Erklärung geben, warum Sie dieser Partei beigetreten waren und was Sie zu der Judenfrage zu sagen haben? אתה הצטרף למפלגה אשר בתוכניתה דגלה ברדיפות היהודים. התוכל למסור הצהרה קצרה מדוע הצטרפת למפלגה הזו ומה בפיך לעניין רדיפות היהודים? Die Nationalsozialistische Deutsche Arbeiterpartei hatte auf ihre Fahnen den Kampf gegen Versailles geschrieben. Versailles war um jene Zeit das Brandwort, um das sich alle Not im Reich drehte. Versailles war die Ursache gewesen der Landabtretung, der Wehrlosmachung, der Entrechtung und der Wirtschaftsnot. Jene Wirtschaftsnot, die in 7 Millionen Arbeitslosen ihren sichtbaren Ausdruck fand. מפלגת הפועלים הנציונל סוציאליסטית חרתה על דגלה את המלחמה בוורסאי. ורסאי הייתה מילת המוקד לכל הצער ברייך. ורסאי הייתה הסיבה למסירת מרחבים, לנטילת המגן, למשבר ולדחק הכלכלי אשר התבטא ב7 מיליון מובטלים. Als ich Anfang 1932, als der Höhepunkt des Parteikampfes festzustellen war, in die NSDAP eintrat, da war um jene Zeit das Programm der Judenbekämpfung in ein Stadium der sekundären Linie abgerutscht gewesen, denn mit dem Kampf gegen die Juden konnte die Partei nie an die Macht kommen. Der Hebel um jene Zeit war angesetzt gewesen und galt dem Kampf gegen das herrschende System, das System als Vollstrecker des Diktates von Versailles. כאשר הצטרפתי ב-1932, כאשר הורגשה בשיאה מלחמת המפלגות ל-NSDAP, גלש המאבק ביהודים למעמד משני, כי במאבק ביהודים באמצעותו לא יכלה המפלגה להגיע לשלטון. המנוף אשר הופעל אז היה מנוף המאבק במשטר אשר נראה היה כמבצע ההכתבה של ורסאי. Hitler wurde Regierungschef und über das Ermächtigungsgesetz und den alsbald folgenden Tod Hindenburgs wurde er zum unumschränkten Herrscher in Deutschland. Dies nicht zuletzt durch die Unterstützung, durch die eminente Unterstützung der deutschen Schwerindustrie, des deutschen Großhandels und der deutschen Großbanken. היטלר הפך לראש הממשלה ועל ידי חוק ההסמכה ומותו של הינדנבורג הפך שולט ללא מצרים בגרמניה, וזאת לא במעט הודות לתמיכה של התעשייה הכבדה
חוגי המסחר הגדול והבנקאות הגדולה. Dass die damalige Staatsführung nach den ersten schnellen Siegen in dem Deutschen Reich aufgezwungenen Kriege im Überschwang dieser Siege in Überheblichkeit einer vermeintlichen Unbezwingbarkeit verfiel und im Gefolge dieser Einstellung dann zu törichten, sinnlosen und hemmungslosen Maßnahmen schritt, eine Tragik, die niemand vorausahnen konnte, auch ich nicht, denn dazu war mein Dienstgrad zu klein und meine Dienststellung zu gering. Dies ist meine Antwort auf Ihre Frage. שהנהגת המדינה דאז עברה אחרי הניצחונות הראשונים המהירים במלחמה אשר נכפתה על גרמניה לסברה היא כל יכולה ואין עוד לנצחה ולאמצעים נוראים ועיוורים זאת אוויליים, זאת לא אוכל, על כך לא יכולתי להשפיע, כי לכך, זאת היא טרגדיה שעליה לא הייתה לי השפעה, כי לכך הייתה דרגתי נמוכה מדי ועמדתי שפלה מדי, נמוכה מדי. זאת אף לא יכולתי לחזות מראש כאשר הצטרפתי למפלגה. זאת תשובתי לשאלתך. Herr Präsident, ich möchte hier einen Zeitplan über die Dienststellung des Angeklagten und seine verschiedenen Unterstellungen geben, die der Angeklagte gezeichnet hat. Sie ist zum Teil aus einem früheren Stadium, aber es ist dann jeweils vermerkt, wo es nicht vollständig ist. Ich frage den Angeklagten, haben Sie diesen Plan gezeichnet? אדוני אב בית הדין, ברצוני למסור כאן לוח זמנים אודות עמדתו ותפקידיו השונים של הנאשם, בחלקה בשלביה הקדומים, אבל על כך יש אז הערות. ושאלתי לנאשם, האם אתה סרטטת לוח זה? טוב, אדוני יגיש אותו מסמך שהוא מבקש שהנאשם יזהה אותו, כדי שנוכל אחר כך לסמן אותו. איזה מסמך? כן. Ich habe nicht die vorliegende Aufstellung gezeichnet, sondern die wurde nach einer Skizze, die ich anfertigte, durch einen Berufszeichner nachgezeichnet. Ich habe sie aber kontrolliert und sie stimmt mit meiner Skizze überein. זאת אינה הרשימה שלפניי לא סורטטה על ידיי, כי אם על ידי סרטט מקצועי על פי תרשים אותו הכינותי, וזה הולם את התרשים שלי. נסמן את התרשים הזה בנון 2. היה רצוי שאדוני יגיש לנו את המסמכים אם אפשר ב4 העתיקים, כמו שעשה גם היועץ המשפטי. ככה שאחד יהיה המקור
את ה-27, זהו תו 37 סוגריים 36, האם זה מונח לפניך? תשובה כן. זוהי המלצה להעלתך בדרגה משנת 41, תשובה כן, ונאמר שם כי הודות לעבודתו של אייכמן אפשר היה להבטיח ערכי רכוש עצומים למען הרייך. הרוצה אתה להביע עמדתך לגבי זה? Das trifft nicht zu. Hier hat sich Streckenbach, der Personalchef des Reichssicherheitshauptamtes, geirrt. Denn die Verordnungen zur Vermögenserfassung erließen ganz andere Zentralinstanzen, wie beispielsweise der Reichsprotektor für Böhmen und Mähren oder der Reichskommissar für die Wiedervereinigung Österreichs mit dem Deutschen Reich oder für die Ostgebiete die Haupttreuhandstelle Ost oder für die Reichsgebiete der Reichsfinanzminister bzw. seine Oberfinanzpräsident. זה אינו נכון, כאן טעה שטרקנבך, ראש מנהל כוח האדם של המשרד הראשי לביטחון הרייך, כי ההוראות לתפיסת הרכוש קבעו רשויות אחרות לחלוטין, כגון הרייכספרוטקטור בבוהמיה ומורביה, קומיסר הרייך, נציב הרייך לאיחוד מחדש של אוסטריה עם הרייך, ולגבי מרחבי המזרח אני מבקש מאוד שלא תדברו ביניכם, זה נותן דוגמה לא טובה לקהל. רשויות מרכזיות. Es ist dann weiter in dem Vorschlag gesagt, Sie hätten Ihren Dienst mit der erforderlichen Härte durchgeführt. Wie kommt es zu dieser Bemerkung? עוד נאמר בהמלצה הנזכרת כי ביצעת תפקידך בקשיחות הדרושה. כיצד הגיעו הדברים לידי הערה זו? Persönliche Härte oder erforderliche Härte war um jene Zeit ein Schlagwort, das verlangt wurde zu beantworten in Beförderungsvorschlägen. Ich darf auf das Dokument 733 hinweisen, Staatsanwalt Nummer 733. Da findet man auf der Seite 2 unter Punkt Arabisch 4 vorgedruckt Willenskraft und persönliche Härte. Das musste bejaht werden. Wurde es nicht bejaht, dann fiel der Beförderungsvorschlag unter den Tisch. Und ob nun die persönliche Härte vorhanden war oder nicht, bei Beförderungen wurde es auf alle Fälle bejaht. Es handelt sich in dem gegenständlichen Fall auch um einen Beförderungsvorschlag eines mir seinerzeit nachgeordneten Mannes, und auch hier musste ich in dieser vorgeschriebenen Rubrik vorhanden reinschreiben oder wie Streckenbach das hier in dem Dokument 27 machte, er hielt sich nicht an dieses vorgedruckte Formular, sondern hat eben hier diese Sache von sich aus abdiktiert. Vielleicht ist es auch eine Niederschrift aus einem solchen vorgedruckten Formular. Es entzieht sich meiner Kenntnis. קשיחות אישית או קשיחות דרושה, זו הייתה בעת ההיא סיסמה אשר נדרשה לגבי כל המלצה להעלאה בדרגה. במסמך התביעה 733 מוצאים אנחנו בעמוד 2 בסעיף המודפס 4, או בסעיף 4 מודפס כוח רצון וקשיחות אישית. על כך צריך היה לענות תשובה חיובית בכל מקרה של המלצה להעלאה בדרגה. אם לא נענתה תשובה חיובית, הרי נפלה ההמלצה אל מתחת לשולחן.
ועל כן, בין אם הייתה מצויה הקשיחות ובין אם לאו, התשובה על כל פנים הייתה חיובית. אף המלצה זו, אשר הוגשה לו על ידי מי שהיה אז פיקודי, וכן היה עליי לרשום, או היה עליו לרשום, או כפי שעשה שטרקנבך, הוא לא הקפיד על הטופס המודפס והכתיב זאת, או שהדבר הועתק לאחר מכן. אינני יודע זאת. הועתק לאחר מכן מהטופס המקובל, אינני יודע זאת. דוקטור סרווציוס, אני מבקש מן ההגנה להתייחס תמיד למספרי בית המשפט. השורה הראשונה, מספרי בית המשפט של המוצגים. זה יקל עלינו. עכשיו הנאשם הזכיר מסמך. מה זה היה? שלנו. 217. Ja, TAF 37, 217. כן. תו 37, 217. In dem Dokument 27 befinden sich noch auf den vorletzten Blättern ein Beförderungsvorschlag des Herrn Six, der ja als Zeuge vernommen ist. Ich erwähne nur, dass er hier die Beförderung besonders befürwortet, und auf dem nächsten Blatt übernimmt er auch die Bürgschaft, weil hier der Angeklagte zum ersten Mal in einen offiziersmäßigen Rang kommt. במסמך 27 עוד מצויה בעמודים שלפני האחרון המלצת העלאה מאת זיקס אשר נחקר כאן כעד, והוא ממליץ במיוחד על העלאה ואף מקבל על עצמו את הערבות, את האחריות, הואיל והנאשם מגיע כאן לראשונה לקצונה, לרמת קצונה. Ich gehe dann zu dem Dokument TAF 55, auch TAF 37 aus 106 genannt. Das ist das Dokument 28 über. אני עובר עתה לתף 55, שמכונה גם כן, או מסומן גם כן, תף 37 106, הוא המסמך 28. Dort ist auf dem ersten Blatt gesagt, Eichmann verlor durch Zugehörigkeit zur NSDAP in Österreich im Juli 1933 seine Stellung. שם נאמר בעמוד הראשון, אייכמן איבד בגלל השתייכותו ל-NSDAP באוסטריה ביולי 1933 את משרתו. Herr Zeuge, ist diese Angabe richtig? אדוני העד, האם פרט זה הוא נכון? Sie ist nicht richtig. Ich war um jene Zeit Verkaufsbeamter der österreichischen Vacuum Ölkompanie, und diese nordamerikanische Firma hatte infolge wirtschaftlicher Stagnation ihren Mitarbeiterkreis einschränken müssen. Ich war um jene Zeit der einzige Ledige, und da hat man mir mitgeteilt, einer muss dran glauben, also ist es besser, es nimmt ein Lediger die Sache auf sich. Ich habe dem dann auch Folge geleistet, und als ich im Anschluss daran mein Elternhaus verließ, um mich nach dem Reichsgebiet zu begeben, hat mir der damalige deutsche Konsul in Linz eine Bestätigung, eine Art Gefälligkeitsbestätigung ausgestellt, worin er mir bescheinigte, dass ich zweifelsohne wegen Zugehörigkeit zur NSDAP entlassen wurde. Dafür jedoch habe ich keinen Beweis. Ich habe lediglich den Beweis, den mir die damalige Leitung der österreichischen Vacuum Ölkompanie genannt hat. זה אינו נכון. הייתי אז פקיד מחירות של חברת הנפט ואקום אויל קומפני,
הייתה זאת חברה אוסטרית צפון אמריקאית אשר נאלצה אז לרגל הקיפאון הכלכלי לצמצם את חוק עובדיה. אני הייתי הרווק היחידי ועל כן הודיעו לי כי מוטף כי יקבל שאין רווק אחר ומוטף כי יקבל זאת על עצמו יקבל רווק על עצמו את הדין. וכאשר עזבתי סמוך לאחר מכן את בית הוריי בכדי לעבור ולהיכנס למרחב הרייך, נתן לי הקונסול הגרמני בלינץ אישור, מעין אישור טובה, לפיו פוטרתי בגלל השתייכותי ל-NSDAP. אולם אין לי הוכחה לכך, יש לי הוכחה רק לגבי הסיבה אשר ניתנה לי על ידי חברת ואקום. Im selben Dokument ist auf Blatt 3 und 4 noch ein Personalbericht, ein Datum trägt er nicht. Dort wird anerkannt, dass sie Fähigkeiten in der selbstständigen Verwaltung haben und anerkannter Spezialist sein, unterschrieben vom SD-Führer des SS-Oberabschnitts Donau. Was waren das für Fähigkeiten, die hier besonders anerkannt wurden? Ja, das stimmt. Das waren meine inzwischen mir angelernten Fähigkeiten auf dem Gebiet des Auswanderungswesens, des an sich sehr komplizierten Gebietes. Ich hatte damals sämtliche Bestimmungen der Einwanderungsländer, sämtliche Höhen der Vorzeigegelder, sämtliche passtechnischen und sonstigen Schwierigkeiten im Kopf und so konnte ich sehr wohl um jene Zeit auf diesem Gebiet als Spezialist gelten. Aber das war meines Erachtens eine Spezialisteneigenschaft, die beiden Teilen zugute kam. Denn es konnten ja in jener Zeit 2/3 des in Österreich wohnhaft gewesenen Judentums zur Auswanderung gebracht werden. באותו מסמך, בעמודים 3 ו-4, עוד ישנו דין וחשבון דוח אישי, אשר אמנם אינו נושא תאריך, ושם מעריכים את כושר עבודתך בעבודת מנהל עצמאית, ונאמר כי הינך מומחה בעל שם. הדבר חתום על ידי מפקד הקטע הראשי דונאו של ה-SD. אילו קשרים, אילו כשירויות היו אלה המוערכות כאן? כן, אפשר לומר שהייתי מומחה לענייני הגירה. זהו שטח מסובך למדי. היה עליי להחזיק בראשי את כל הפרטים באשר לכללי ההגירה למדינות שונות, הכספים שיש להראותם כשרוצים להגר למדינה מסוימת, תקנות הדרכונים, וכל זאת היה לי בראשי, כך שאפשר לומר שהיטב התאים לי התואר מומחה בשטח זה. אולם לדעתי הייתה זאת מומחיות אשר הייתה לטובתם של שני הצדדים גם יחד. הרי יצוין כי באותה תקופה הופשרה הגירתם של כ2/3 מן היהודים שגרו אז באוסטריה. Das nächste Dokument ist TAF 37-301, Dokument 1182. המסמך הבא הוא תף 37-301, מסמך 1182. Es zeigt sich hier, dass Eichmann vorgesehen ist für ein Referat Orthodoxe. Es ist insofern interessant, als man sieht, dass die Dienststelle sehr klein ist und beachtlich, weil der Zeuge Six sagt, dass der Angeklagte schon damals eine besondere Stellung gehabt habe. Ich komme bei der Vernehmung über der Aussage von Six noch einmal darauf zurück. כאן נאמר שהנאשם מיועד ללמוד בראש מדור חרדים, ומעניין כאן לציין שהמחלקה הייתה אם כן קטנה למדי. סיקס כאן מציין עמדה מיוחדת, אני עוד אשוב לעניין הודעתו של סיקס.
Das nächste Dokument ist TAF 107, Dokument 1451. התעודה הבאה היא ת'107, מסמך תביעה 1451. Es ist dies ein Tätigkeitsbericht vom 17. Februar 37. זהו דין וחשבון על פעולות מתאריך 17 בפברואר 37. Es ergibt sich aus Seite 1, dass die Stellung des Abteilungsleiters frei geworden ist, dass aber der Angeklagte diese Stellung nicht bekommt. מסתבר כאן מעמוד אחד שנתפנתה משרת ראש אגף, אלא שהנאשם לא ימונה למשרה זו ולתפקיד זה. Herr Zeuge, waren Ihre Verdienste nicht so anerkannt, dass man Ihnen die Abteilung übertragen wollte, oder warum haben Sie die Stelle nicht bekommen? אדוני העד, האם לא עמדו לך זכויות מעשיך שלא קיבלת את המשרה הזאת בראש האגף, או היו סיבות אחרות? Offensichtlich hielt man meine damaligen Kenntnisse und Fähigkeiten für noch nicht ausreichend genug, um mit der Führung einer Abteilung beauftragt oder betraut zu werden. מסתבר שלא החשיבו את ידיעותיי ואת יכולתי דאז במידה מספקת שאוכל לעמוד בראש אגף. Wer wurde Abteilungsführer und wer waren die Nachfolger? מי מונה לעמוד בראש אגף זה ומי בא תחתיו? Es wurde vorübergehend ein damaliger Unteroffizier namens Schröder, Abteilungsleiter, ihm folgte Wisliceni und dieser wurde abgelöst von Hagen. Ich komme zu dem Dokument TAF 37, 239. Das ist das Dokument 5. אני מגיע לתו 37, 239, הוא מסמך התביעה 5. Hier handelt es sich um das Bemühen Eichmanns, Hebräisch bei einem Rabbiner zu lernen. כאן מדובר על ניסיונותיו שאייכמן עשה וביקש ללמוד עברית מפיו של רב. Warum wurde es abgelehnt, dass Ihnen der Zuschuss für den Unterricht erteilt wurde? מדוע סירבו לך הקצמה וגמלה לשיעורים אלה? Mein damaliges Wollen war eine Sache, die teils verlacht, teils misstrauisch beachtet und bedacht wurde, denn es war etwas Ungewöhnliches auf alle Fälle, dass ein SS-Angehöriger auf einmal zu dem Gedanken kommt, Hebräisch lernen zu wollen. Ich wäre selbst auch nie auf den Gedanken gekommen, hätte ich nicht laufend in den Pressemappen den in damaligen Riga erschienenen Heint gesehen. Und da kam ich eines Tages zum Entschluss, das müsse ja nicht allzu schwer sein, dass man diese Zeitung lesen könne. Und so kam es, dass ich mir um jene Zeit von Samuel Kaleko ein Unterrichtsbuch kaufte zum Selbststudium. Und als das nun nicht mehr voranging, hatte ich ein Gesuch gemacht, bei einem Rabbiner Hebräisch zu lernen. Diese Genehmigung wurde mir sicherlich aus Sorge meiner Vorgesetzten zuerst nicht erteilt. Ich hätte es sicherlich einfacher gehabt, hätte ich in diesem Gesuch nicht geschrieben, dass die Unterrichtsstunde 3 Mark kostet, sondern wenn ich den Vorschlag gemacht hätte, am besten ist es, wir sperren mal einen Rabbiner ein und dann hat er vom Gefängnis aus mir Unterricht zu geben. Aber diese Einstellung lag mir nicht. Ich habe mich um jene Zeit erkundigt, was der allgemeine das allgemeine Stundenhonorar für solche Angelegenheiten sei, erfuhr, dass es 3 Mark wäre und machte auf dieser Basis mein Gesuch an meine Vorgesetzten.
Hat man nicht auch geäußert, man hätte Sorge, dass Sie sich von dem Rabbiner beeinflussen ließen? Ja, das meinte ich ja darunter, wenn ich sagte, dass man Sorge trug, dass ich hier mich allzu sehr mit einem jüdischen Rabbiner einlassen würde. Denn ich kann mir vorstellen, dass durch das Studium, durch die Zweisamkeit anlässlich des Studiums sich auch Gespräche ergeben hätten, die auf einem anderen Gebiet gelegen hätten sein können, als dies lediglich die Erlernung der hebräischen Sprache gewesen wäre. כן, רצוני זה עורר בשעתו צחוק וגם חשדות מסוימים אצל הממונים עליי. זה לא היה דבר רגיל שאיש אס יחשוב פתאום על לימוד השפה העברית. עליי להודות ולומר שגם אצלי לא הייתה זאת מחשבה רגילה ולא הייתי בא לרעיון זה אלמלא הגיעו אל שולחני מפעם לפעם קטעי עיתונות מן העיתון היינט שהופיע אז בריגה. הסתכלתי בעיתון זה ואמרתי בליבי שלא יקשה ביותר ללמוד את השפה הזאת ולהבין גם מה כתוב באותו עיתון. אז נטלתי לידיי ספר לימוד של שמואל קלקו והחילותי לומד. משלא יכולתי להתקדם עוד, הגשתי בקשתי ללמוד עברית אצל רב, והממונים עליי נתמלאו חשדות ולא הרשו לי את הדבר הזה. עליי לציין שקל יותר היה לי כמובן, אלמלא הפניתי בקשתי בלשון בה הפניתי אותה, לאמור שברצוני ללמוד אצל רב ולשלם עבור כל שיעור 3 מרק. קל יותר היה אילו הייתי מציע, הבה נאסור לנו רב יהודי וכשימצא לו בבית הכלא נטיל עליו שיורה את השפה העברית. אולם לא הייתה לי אז נטייה כזאת ולכן התעניינתי ושאלתי מה המחיר המקובל לשיעורים פרטיים. שמעתי 3 מרק וזאת הייתה הצעתי. הסנגור, אמרת בקשר להשפעה שהייתה יכולה להיות, האם גם על זאת השיגו השגות הממונים עליך? הנאשם, כן, לזו התכוונתי כשאמרתי שהם דאגו וחשדו כנראה שאבוא במגע יותר עם רב יהודי ושלא רצוי דבר כזה. אני יכול לתאר לעצמי שהיו סבורים כי על ידי לימוד והימצאות במחיצתו והתייחדות עמו נגיע גם לשטחי שיחה אחרים מאשר הוראת השפה. Ich komme zu dem Dokument TAF 121, das ist Dokument 1168. Das ist ein Dienstreisebericht zum Reichsparteitag 1937. אני מגיע למסמך תף 121, זהו מסמך תביעה 1168, זהו דין וחשבון על נסיעת שירות לוועידת המפלגה בשנת 1937. Herr Zeuge, Sie sagen, dass Sie dort mit den Vertretern des Weltdienstes zusammengekommen wären und bezeichnen diese Leute als fragwürdige Existenzen. Wollen Sie erklären, wie Sie zu dieser Bemerkung kommen? אתה, אדוני העד, אומר שמה שנפגשת עם אנשי ולטדינסט, וקובע שאלה הם יצורים המוטלים בספק. איך הגעת למסקנה כזאת, אדוני העד? Meine Tätigkeit jene Zeit war eine rein nachrichtendienstliche. Und so bekam ich den Befehl, nach Nürnberg zu fahren, um dort herumzuhorchen, Verbindungen anzuknüpfen, eben kurz und gut wie die Obliegenheiten eines Angehörigen eines Nachrichtendienstes eben sind. Bei diesen Weltdienstleuten handelte es sich um Stürmerleute im Ausland und
Diese Bemerkung von mir möchte ich förmlich als eine Dokumentation bezeichnen für die Richtigkeit meiner Aussage, wenn ich feststellte, dass ich die Stürmermethoden von Haus aus abgelehnt hatte. אדוני, ברצוני להסביר שפעילותי באותם הימים הייתה פעילות ביון גרידא, וכך קיבלתי את הפקודה להופיע בנירנברג, להתערב באנשים, לשמוע, לקשור קשרים, כדרך פעילותו של איש ביון בכל מקום. וכך שמעתי את אנשי הוולטדינסט האלה. אלה היו שטורמרים, ואני אנשי שטורמר, ואני מחוץ לארץ, אנשי שטורמר מחוץ לארץ, ואני ציינתי את פעילותם זאת כאשר ציינתי, וברצוני כאן לציין באופן רשמי ביותר שהערתי זאת, אשר ציינתי באותה שעה את האנשים האלה כאנשים שאינם כדאיים, מציינת את כל יחסי לאנשי שטורמר אשר מעיקרה ביטלתי אותה והתנגדתי להם. Aus diesem Grunde habe ich auch auf Seite 2, letzter Absatz, als ich die Rede, die der damalige Gauleiter Streicher hielt, mit diesen dürren, knappen Worten mitgeteilt, wäre ich der Angelegenheit anders gegenübergestanden, als wie ich es war, so hätte ich ja hier, wie das damals in dem Jargon üblich war, mit irgendwelchen Lobhudeleien irgendwie bemerkt, dass er eine großartige Rede gehalten hätte oder eine Rede von großer Tragweite. Ich habe das lediglich sachlich trocken festgestellt. מסיבה זאת גם אפשר למצוא בעמוד 2 בקטע האחרון, כאשר מדווח אני על נאומו של שטרייכר שהיה אז גאולייטר, אינני אלא אומר דברים יבשים וקצרים עליו ועל נאומו, ואילו היה לי יחס אחר מאשר היחס שהיה לי אליו ואל דרכו, הייתי כדרך הלשון השנונה אז בידי המדווחים גומר את ההלל ושר שירי תשבחות, אומר שהוא נאם נאום מזהיר וכיוצא באלה, ולא מסתפק במילים הספורות בהן הסתפקתי. Das nächste Dokument ist TAF 37, 296, Dokument 1167. המסמך הבא הוא תו 37, סוגריים 296, מסמך תביעה 1167. Es ist eine Planstellenübersicht für das kommende Jahr 38. Dort bekommt der Angeklagte das Referat 2, 1123, Zionisten. זהו סקר משרות תקן לשנת 1938, כאן ב-1123 נמסרת לידי הנאשם המחלקה ציונים. Herr Zeuge, wie war Ihre grundsätzliche Einstellung in der Zionistenfrage? מחלקה פה, מפני שיש, המחלקה הזאת היא היחידה הכוללת, כן? וכן המדור אולי או משהו. מופיע כאן 3. מה? מופיע כאן 3. מה אתה אומר? כתוב, מתחיל בעינה Abteilungsleiterstelle, Abteilung זאת מחלקה, כן? חברי תרגם רפרט, לא את האבטלנגלייטר. שנמסר לו הרפרט ציוניסטן. כן, נו טוב. אבל רפרט זה לא מחלקה, כן? נו טוב, על כל פנים, פה יש Abteilung, אני הייתי מתרגם Abteilung במחלקה, אבל לא חשוב. מה זה Abteilung אצלך? במקרה זה, אדוני. כבוד השופט, זה לפי המונחון, זה קשה להתמצא אחרת. אני מבין, אתם צריכים ללכת לפי הסדר שלכם, זה נכון. לא, רפרט יש, כן. גם האבטל. Abteilung זה זה אגב. לפי הספרות המנהלית הגרמנית. טוב. Ja.
Herr Zeuge, wollen Sie zu der Frage des Zionismus Stellung nehmen? Jawohl. אדוני העד, התוכל לנקוט עמדה באשר לשאלת הציונות. כן. Seitens meiner Vorgesetzten damals war die Forcierung und Förderung der Auswanderung befohlen. Der Zionismus in den verschiedenen Ländern förderte die Auswanderung nach Palästina. Seitens meiner Vorgesetzten war kein Länderlimit gegeben, das heißt, es waren keine Länderverbote erteilt. Also hatte ich den Zionismus zu fördern, und zwar, wie es verlangt war, forciert. Dazu kam, dass ich um jene Zeit den Judenstaat von Adolf Böhm, glaube ich, hieß der Verfasser, gelesen hatte und ich mich allmählich hineinkniete in das Aufgabengebiet der zionistischen Landesverbände, mit ihren Nebenorganisationen vertraut wurde. Und ich denke, es kann sich keiner der damaligen zionistischen Funktionäre darüber beklagen, dass ich ihn in seiner Arbeit gehindert hätte. Ja, darüber hinaus wird er mir bestätigen müssen, dass ich alles tat, um seine Arbeit zu erleichtern und zu fördern. מטעם הממונים עליי הייתה אז בידי הפקודה לעשות הכל למען ההגירה, אף ביד חזקה. הציונים אף הם דגלו בהגירה לכיוון ארץ ישראל. מטעם הממונים עליי לא הוגדר כל סייג באשר למדינות אשר עליהן תופנה ההגירה. זאת אומרת, לא הוצאה כל מדינה מן הכלל. אם כן, המסקנה משתי ההנחות האלה היא שהיה עליי לקדם, אפילו לקדם בחוזקה, את מטרותיה של הציונות, אשר דגלה בהגירה. לזאת ייאמר גם כי באותה תקופה קראתי את הספר מדינת היהודים, אשר חובר נדמה לי על ידי אדולף בוהם, ונכנסתי לפני ולפנים לכל הבעיות של הארגונים הציוניים במדינות השונות, אף ארגוני הלוואי, ולא יוכל אף לא עסקן ציוני אחד לבוא ולטעון שעיכבתי את עבודתו, שהייתי לו למכשול. להפך, אני באמת יצטרך לבוא ולהעיד שקידמתי את עבודותיהם, את פעילותם של העסקנים הציוניים והקילותי עליהם. Das Dokument TAF 124, Urkunde 2, ist der Bericht über die Palästina-Reise Eichmanns mit dem Oberscharführer Hagen. Herr Zeuge, ist der Bericht von Ihnen zusammengestellt? Nein, der wurde zusammengestellt von Hagen, der um jene Zeit mein Vorgesetzter war. עכשיו אנו מגיעים לתף 124, הוא מסמך התביעה 2. שם מדובר בנסיעה לארץ ישראל, אשר השתתפו בה אייכמן ואוברשארפיורר האגן. האם אתה הוא אשר ניסחת וערכת את הדין וחשבון על נסיעה הזאת? תשובת הנאשם, לא. דין וחשבון זה נערך בידיו של האגן, אשר באותה תקופה היה ממונה עליי. Auch der Zeuge Dr. Six, der vor wenigen Tagen vernommen wurde, hat erklärt, und der damals unser gemeinsamer höherer Vorgesetzter war, erklärte zu diesem Bericht auf Vorhalt, dass er aus dem Kopf und den übrigen Fakten sehe, dass ihn Hagen verfasst habe. גם העד סיקס, אשר עדותו נקבטה לפני ימים אחדים, ואשר היה ממונה על שנינו, ממונה מעל האגן ולי, העיד כי לפי זיכרונו ולפי הכותרת הוא רואה שדין וחשבון זה נערך על ידי האגן ולא על ידי.
Herr Zeuge, da ist auf Seite 31 dieses Dokuments אדוני ist העד eine- בעמוד 31 במסמך זה. ist eine sehr abfällige und im Ton sehr minderwertige Stellungnahme zu den Verhältnissen in Palästina. Ist das ein Beitrag, den Sie zu der Sache gemacht haben? Nein, ich sagte schon, ich habe den Bericht nicht verfasst. Ich habe keinen Text dazu gegeben, aber vergleichsweise darf ich auf das Dokument 1510 hinweisen. Die TAF-Nummer habe ich leider nicht. 1510, das ist gerade die TAF-Nummer 115, Dokument 505. Das ist ein Bericht von Kennedy, der von Nein, London... nein, Ist das nicht? 1510, das ist eine Aktennotiz von Hagen. זה יש לנו פה, תו 108. אדוני העד, בעמוד 31, יש שם במסמך זה הערות בלשון חריפה וקצת מבזה, אשר מתייחסת בקלות ראש ובזלזול למצב ששרר אז בארץ ישראל. האם זו הבעת דעתך שלך? תשובת הנאשם לא, הם כבר אמרתי שהגן הוא אשר ערך וכתב את הדין וחשבון, כן אוסיף ואומר שאין לי כל יד בו, לא סיפקתי כל כתב יד לצורכי הדין וחשבון הזה. להשוואה אולי אפשר לעיין במסמך 1510, לדאבוני אין מספר התף בידי, הסנגור משסע ואומר שהמדובר אולי במסמך 115 שהוא מסמך 505, זהו מסמך של קנדי, הנאשם נכנס לדבריו ומתקן לו, מסמך 1510 הוא נרשם של הגן ואב בית הדין מציין שזה תף 108. זה לא... Nein, es ist ein Irrtum hier. לא נפלה טעות. Herr Präsident, ich wollte wegen dieses seltsamen Tones des minderwertigen Redensarten verweisen auf ein Dokument TAF 110. אדוני בית הדין, באשר לנימה המזלזלת אשר במסמך הזה רציתי להצביע על מסמך אחר, הוא תף 110. מה מספר התביעה? 505. 505. כנראה ש... Es müsste TAF 115 sein. סבורני שהמדובר הוא מן הסתם בתף 115. Dort findet man Redensarten, שם המדובר למשל כן. כן. dort findet man Redensarten, die diesen Jargon weit übertreffen. Ich komme gleich noch auf dieses Dokument. שם מדובר בניבים אשר מרחיקים לכת הרבה יותר מאשר הז'רגון הזה. תו 110. אלה דברי השגריר הבריטי. לא, אדוני הזכיר את השם קנדי קודם. Nein, es ist ein Irrtum. Er gibt die Worte Ribbentrops wieder, לא, נפלה טעות, הוא מביא מובאה מדברי ריבנטרופ. der dort sagt, dass er sabotiert die Auswanderung der Juden von der Kapitalseite her, die von den Engländern angeregt wird. האומר שמה שהוא מחבל בהגירתם של יהודים מבחינת ההון,
כפי שזה הוצע או דובר בזאת על ידי האנגלים. טוב, אדוני עוד יחזור למסמך הזה? Ja, es ist eine der nächsten Urkunden. טוב, אז נדבר על זה במקום הנכון. Ja. כן, זה אחד המסמכים הבאים. Ich komme dann zu dem Dokument TAF 111, Urkunde 1508. אני מגיע למסמך תף 111, מסמך התביעה 1508. Das ist eine kurze Weisung von Hagen זאת הוראה קצרה מפיו של האגן, an Eichmann, מופנית אל רגע, אייכמן. מה קרה פה? כן. זאת הוראה קצרה המופנית מצד האגן אל אייכמן. Es befasst sich mit dem von dem Angeklagten geforderten Gedanken des Madagaskar-Plans. Wesentlich ist das Dokument wegen der handschriftlichen Notizen, die sich auf den weiteren 3 Seiten befinden. המדובר הוא כאן באשר לתוכנית לאי מדגסקר, להיגור לאי מדגסקר, כפי שהובאה והוגשה על ידי הנאשם. המסמך הוא חשוב באשר לרשימות שנרשמו בכתב יד בשלושת העמודים הבאים. Da ist eine Notiz mit Punkt, die erste Notiz heißt Abwarten, das Ergebnis der Volkszählung. הנקודה הראשונה אומרת שם, 1, להמתין לתוצאות מרשם התושבים, מפקד התושבים. Punkt 2. Mit der Handschrift des Angeklagten, in mindestens 10 Jahren gibt es in Deutschland bei gleichbleibender Tendenz nur noch ca. 60.000 Juden. Wollen Sie dazu Stellung nehmen? הנקודה השנייה, בכתב ידו של הנאשם, אומרת, לפחות תוך 10 שנים, אם תימשך הנטייה הנוכחית, לא יישארו בגרמניה אלא כ-60,000 יהודים בלבד. אדוני העד, התרצה לנקוט עמדה לגבי זאת? Was ist hier unter Tendenz zu verstehen? במה המדובר כשאתה מדבר על נטייה או מגמה? Das ist die Tendenz, die aus dem Dokument Staatsanwalt Nummer 462, TAF Nummer 110, ein Schreiben des Staatssekretärs des damaligen Auswärtigen Amtes aufscheint, wonach sämtliche Unterstützungen im Hinblick auf Förderung der Auswanderung seitens des Auswärtigen Amtes abgelehnt werden und zu jedem Transfer, Kapitaltransfer von auswandern wollenden Juden negativ Stellung genommen wird. Es war der gegensätzliche Standpunkt, den das damalige SD Hauptamt vertrat. Und es war nach den allgemeinen Bestimmungen, die die Einwandererländer erließen, war es auf diese Art und Weise sehr schwer, die von oben befohlene Forcierung der Auswanderung, Förderung der Auswanderung durchzusetzen. זה הוא מתייחס למסמך תף 110, מסמך התביעה 462, עמדתו של מזכיר המדינה של מיניסטריון החוץ דאז, אשר סירב לתת כל תמיכה שהיא להגירתם של יהודים, כל פנייה להעברת כספים ורכוש
תיתקל לפי מרשם זה של מיניסטריון החוץ בתגובה שלילית לחלוטין. הייתה זאת העמדה הנוגדת לעמדתו של ה-SD דאז, של המשרד הראשי של שירות הביטחון. הוא ידוע הרי שלפי התקנות הכלליות אשר תוקנו על ידי מדינות ההגירה אשר עליהן ביקשו יהודים להגר, היה קשה מאוד בהיעדר אפשרות העברת ממון לקדם בחוזקה את ההגירה. Es geht dann weiter in Bemerkung 3. Wenn Mittellose abgewandert, kommen Kapitalisten, die durch wirtschaftliche Maßnahmen bis dahin langsam entkapitalisiert sein können, mit Hilfe von Stapo-Maßnahmen. אחר כך באה הערה מספר 3, אם יהגרו מחוסרי האמצעים, אז יבואו בעלי הון, אשר לאט לאט ינטל הונם בתחילה על ידי נקיטת אמצעים של משטרת המדינה. Wollen Sie erläutern, was darunter zu verstehen war? תרצה להבהיר במה המדובר כאן? Ja, es ist eine Bezugnahme auf die Grundeinstellung des Auswärtigen Amtes in dem bereits genannten Dokument TAF 110. כן, זה חשוב לגבי עמדת היסוד של מיניסטריון החוץ, כפי שכבר הוזכר במסמך הנ"ל תף 110. Denn auswandern wollte man, aber nur Mittellose. Mittellose aber nahm man nicht. Und zu einem Kompromiss hat sich damals das Auswärtige Amt noch nicht bereit erklärt gehabt. כי קיים היה הרצון להגירה. רצון זה היה קיים אצל מחוסרי האמצעים. ומחוסרי אמצעים לגביהם לא היו פתוחים שערי מדינות ההגירה. בעלי אמצעים לא רצה מיניסטריון החוץ להתיר להם להוציא את אמצעיהם ואת רכושם, ולידי פשרה עדיין לא הגיעו אז. Auf der letzten Seite der Bemerkungen heißt es dann, sie ist ferner dann zu lösen, wenn dem SD-Hauptamt keine Hemmungen auferlegt werden. Und Augenblick, dann steht noch drunter Beispiel Jugenderziehung und allmonatliche Besprechungen. Wollen Sie erklären, was das bedeuten soll? כמו כן כתוב שם בעמוד השלישי, אפשר עוד לקדם אותה, את ההגירה, אם לא יעמדו מכשולים על דרכו של המשרד הראשי של שירות הביטחון. כך למשל, חינוך הנוער, שיחות והידברות מדי חודש בחודש. התרצה אולי, של כל הנוגעים בדבר, התרצה אולי לנקוט עמדה באשר לכך. Die jüdischen Organisationen in jener Zeit waren zum Großteil angewiesen, zur Finanzierung ihrer Auswanderungsvorhaben Spenden des Auslandes anzunehmen, denn durch ihre Zurückdrängung aus den Lebensgebieten des deutschen Volkes war das Inlandaufkommen dieser Juden ja nun sehr gering gewesen. Nach den damaligen deutschen Devisenbewirtschaftungsgesetzen nun glaube ich, mich erinnern zu können, dass hier der auf dem Schenkungswege ins Land gekommene Devisenbetrag sogar mit Steuern oder Abzügen der Reichsbank angeboten werden musste. Und die Bemühungen, jedenfalls meine Bemühungen damals, gingen dahin, den im Schenkungswege hereingekommenen Devisenbetrag nicht nur nicht zu kürzen und zu schmälern, sondern darüber hinaus noch mit einem Aufgeld bezahlen zu lassen, wie dies am besten später aus der Regelung in Ostmark, das heißt in Österreich, ersichtlich sein wird. Und nur wenn die jüdischen Organisationen im Besitz dieser Devisenmittel waren, dann konnte sie zum Beispiel
Umschulungskurse aller Art, die als Vorbereitung zur Auswanderung dienlich waren, da verschiedene Länder den Nachweis eines Berufes verlangten, durchgeführt werden. Es konnten die umfangreichen Beamten- und Funktionärapparaturen bezahlt werden. Es konnten in sozialer Hinsicht die Sozialinstitute bezahlt werden und vieles andere mehr. Jedenfalls alles war rein organisatorisch auf Auswanderung ausgerichtet, aber verschiedene eigene Stellen hatten eben hier amtsschimmelmäßig Schwierigkeiten in die Wege geleitet. Die Bemerkung... רגע, זה דורש תרגום. הארגונים היהודיים היו זקוקים אותה שעה למימון פעולותיהם. במידה רבה באו הכספים למימון זה מתרומות שהגיעו אליהם מארצות חוץ, כי על ידי דחיקת רגליהם של הארגונים היהודים ושל היהודים משטח המחיה של העם הגרמני נצטמצמו ונצטמקו מקורות ההכנסה של הארגונים והמוסדות היהודיים. נדמה לי שזכור וזוכר אני היטב כי לפי חוקי המטבע שהיו שורים מאותה שעה היה על היהודים להציע לרייכסבנק, לבנק הממלכתי, את כל המטבע הזר שהגיעם בצורת מתנות מארצות חוץ, והצעה זאת של מכירת המטבע למדינה הייתה כרוכה בהורדת מיסים וארנונות וכל מיני היטלים. המאמצים היו על כן מכוונים, בכל אופן מאמצי שלי היו מכוונים אותה שעה להשיג כי לא יקצצו במתנות אלו המגיעות מחוץ לארץ, אלא להפך ויתרה מזאת שתינתן פרמיה למטבע המגיע בדרך זאת. כפי שיראה אחר כך הדבר שאכן הושגו הדברים באוסטמרק, זאת אומרת באוסטריה. הכספים האלה היו דרושים לכך שהארגונים היהודיים יעשו פעולות המכוונות להכנה להגירה, כגון הכשרות מקצועיות, כי הרי ארצות הגירה לא מעטות דרשו הוכחות לרכישת מקצוע כלשהו שיהיה בידי המהגר, המבקש להגר. הכספים גם היו דרושים לתשלום מנגנון הפקידים והעובדים העובדים במוסדות הקהילתיים, במוסדות הסעד הקהילתיים וכולי וכולי. כל זאת היה מכוון למטרת ההגירה. אולם כפי שציינתי היו לשכות ממלכתיות שונות אשר שמו מכשולים על הדרך הזאת, עיכבו וגרמו לקשיים. Es geht weiter und heißt dort allmonatliche Besprechung aller beteiligten Stellen, in Klammern Hinkel. Was soll dies bedeuten? כן מדובר שם בהידברות מדי חודש בחודשו של הלשכות המעוניינות בדבר, ובסוגריים השם הינקל. במה המדובר כאן? Ich muss mich zur Erklärung bedauerlicherweise etwas wiederholen. Ich sagte, dass jeder Mann die schleunigste Auswanderung zwar wollte, aber die Zentralinstanzen hatten hier keine Voraussetzung geschaffen, um dem stattgeben zu können. Ich habe mir damals Gedanken darüber gemacht und mir gesagt, dass wenn man sich monatlich einmal zusammensetzen würde, die Schwierigkeiten, die zu überwinden sind, bespricht, sodass die einzelnen Zentralinstanzen von sich aus mitarbeiten, auf legislativen Wege oder auf rein verwaltungsanordnungsmäßigen Sektor hier diese Schwierigkeiten in etwa zu bereinigen,
dass dann die Arbeit für alle beiden beteiligten Stellen eine viel reibungslosere, glattere und der Erfolg ein besserer sein könnte. אני, לדאבון ליבי, עליי כאן לחזור על דבריי שאמרתי קודם, כדי להבהיר את הנקודה הזאת. כפי שאמרתי, רצו הכל וביקשו לקדם את ההגירה בכל האמצעים. אולם לא היה תיאום לאפשר את הדבר. היו לשכות והיו משרדים אשר עמדו למכשול על דרך ההגירה. אני נתתי דעתי לדבר ואמרתי בליבי כי ישיבה חודשית ליישור ההדורים, להשגת שיתוף פעולה, לתיאום, אולי על דרך החקיקה או אולי על דרך המנהלית בלבד, תעשה הרבה לקידומה של העבודה הזאת ולהקלת דרכם של שני המוסדות גם יחד, שיוכלו לעשות את שלהם ללא חיכוכים ובדרך טובה יותר. מי זה הינקל? תתרגם את זה. אני רוצה שתתרגם באופן קונסקוטיבי, לא חשוב. Wer ist Hinkel? Hinkel war Reichskulturwalter im Reichspropagandaministerium und war einer der wenigen, die zumindest für die Auswanderung so viel übrig hatten, dass er von sich aus bereit war, das zu tun, was er im Rahmen seines Dienstbereiches tun konnte, um die Auswanderung nicht zu hemmen, sondern zu fördern. Deswegen hatte ich das Wollen dieses damaligen Reichskulturwalter Hinkel hier als Beispiel rangegeben. הינקל היה ממונה על תרבות ברייך במסגרת המיניסטריון לתעמולה של הרייך. הוא היה אחד המעטים אשר עשה ככל מה שהיה ביכולתו מיזמתו שלו למען ההגירה, כמובן במסגרת ובתוקף התפקיד. ועל כן רשמתי לעצמי כאן את שמו של הינקל דרך משל, להצביע עליו ומה אפשר לעשות ומה ניתן להעשות. Abschließend steht noch eine Bemerkung, Ländereien in Klammern Madagaskar. Was veranlasste Sie zu dieser Notiz? לבסוף עוד יש שם הסימון לנדריין מדגסקר, ארצות, מקרקעין, מדגסקר. מה הביאך לכתיבת המילה הזאת? Jede Lösung musste eine halbe Maßnahme sein. Nicht nur für die Länder, aus denen die Juden auswanderten, sondern auch die Länder, in denen die Juden einwanderten und letztlich und am hauptsächlichsten für den Juden selbst. Ich hatte um jene Zeit, wie ich schon sagte, den Judenstaat gelesen gehabt und erkannte, dass das Thema Nummer 1 und das Wichtigste des Eides Kolumbus förmlich, das wäre dem Juden eigenes Land unter die Füße zu stellen und damit würden sämtliche Schwierigkeiten automatisch in Fortfall kommen. Diese Gedanken, die ich damals hatte, die ich hier kurz telegrammstilmäßig zum Ausdruck bringe, hatten mich veranlasst, dieses als weitere Lösungsmaßnahme heranzusetzen. Ja, und es schien mir, dass dies die einzige und richtigste Lösungsmaßnahme überhaupt darstellen würde. Und habe hier in Klammer die Idee Madagaskar reingesetzt, denn ich sagte mir damals, ich erinnerte mich damals, dass selbst Herzl in seinem Buche, obwohl schwer von Palästina abgehend, sich mit einer Notlösung Madagaskar vorübergehend einverstanden erklärt hat, trotz der Schwierigkeiten innerhalb seiner eigenen zionistischen Kreise. So war das, möchte ich mal sagen, ein kurzer Hinweis dafür oder eine kurze Erinnerung für mich dafür, dass man eben bei Schwierigkeiten irgendein Land vorläufig einmal, es ist ja ganz egal welches, die Hauptsache Grund und Boden unter die Füße. Das war der Sinn dieser Notiz im Punkt Arabisch 3.
ברור היה לי כי כל פתרון שהוא לא יהיה אלא פתרון למחצה, לא תהיה זאת אלא נקיטת אמצעים לחצאים, שהרי קיימת לא רק בעיית הארצות אשר מהן מהגרים היהודים, אף לא רק בעייתן של הארצות אשר עליהן יהגר היהודי, אלא אולי בראש ובראשונה קיימת בעייתו של היהודי עצמו, שלא יהיה זה לגביו אלא חצי פתרון. וכפי שאמרתי, קראתי כבר באותם הימים את מדינת היהודים. הייתה זאת לגבי תגלית גדולה, אולי כביצת קולומבוס, ההכרה שרק אם תהיה להם מדינה משלהם יוכלו היהודים להתגבר על הקשיים והקשיים ייעלמו מעליהם. מחשבות אלו אשר היו בליבי ריכזתי באופן תמציתי ורשמתי בדרך מברק במילה האחת הזאת הרשומה כאן כפתרון נוסף, אשר הוא אולי הפתרון היחיד הנכון, ולכן ציינתי בסוגריים את המילה מדגסקר. אמרתי בליבי, גם זכרתי שהרצל אף על פי שרצה בארץ ישראל הסכים לא ברצון, אך הסכים בכל זאת בתור מקלט לילה למקום אחר, והמדובר הוא במדגסקר, על אף הקשיים שהיו לו בתוך החוגים הציוניים שלו. זאת הייתה התזכורת שרשמתי כאן לעצמי, ארץ כלשהי, אדמה מוצקה מתחת לרגליהם. Ich komme jetzt zum Dokument TAF 115, das ist das Dokument 505. Das ist ein Telegramm aus London, ein Telegramm des Staatssekretärs Kennedy nach Washington an das Staatssekretariat. לא staatssekretär, שגריר, לא? Ich sehe hier Secretary of State. Secretary of State זאת הכתובת, המכותב. Ja, כן, כן, אדוני אמר מזכיר המדינה קנדי. טוב, לא חשוב. כאן לפניי עכשיו אני עובר למסמך תף 115, הוא מסמך התביעה 505. המדובר כאן אל מברק אשר נשלח מלונדון, מאיש מיניסטריון החוץ קנדי, או השגריר או המזכיר המדינה קנדי, אל וושינגטון, אל מיניסטריון החוץ האמריקאי. ich hatte den Adressaten so aufgefasst, es ist aber unwesentlich. Es ist jedenfalls ein Schreiben von Kennedy. Es wird hier berichtet über die Haltung Ribbentrops in der Frage der Auswanderung der Juden. Und man sieht aus dem Dokument, dass hier nun von der Kapitalseite die größten Schwierigkeiten gemacht werden. Man sieht weiter, dass von der englischen Seite durchaus ein Entgegenkommen gezeigt wird zu Verhandlungen über die Abwanderung der Juden, dass dies aber hier dann scheitert an der unmöglichen Haltung von Ribbentrop. Ich will hier diese Stelle vorlesen. אני באמת לא הבינותי אולי כדיבאי את הממוען, אבל זה לא כל כך חשוב. כאן המדובר הוא ביחסו, בדיווח על יחסו של ריבנטרופ לשאלת הגירתם של היהודים. ומסתבר מתוך המסמך הזה שאכן אבן הנגף הייתה שאלת ההון, העברת ההון. אמנם הייתה יותר נוחה עמדתם של האנגלים בעניין זה, הם גילו הבנה והיו מוכנים למשא ומתן, לשבת ולדון בהגירתם של יהודים, אולם העניין נכשל בסופו של דבר בגלל עמדתו הבלתי אפשרית ובלתי סבירה של ריבנטרופ. יש כאן מובאה שברצוני להביא מתוך המסמך. זה מקביל גם לתו 110 שאדוני הזכיר קודם, כן? ככה אני מבין.
Ich habe hier drauf vermerkt, TAF 115. Es ist möglich, dass hier eine Verwirrung ist. רשמתי כאן אמנם תף 115, אך ייתכן שנפלה טעות. כן. שם יש שיחה עם השגריר הבריטי ופה עם השגריר האמריקני, כן? Es wird darüber berichtet. כן. יש כאן דין וחשבון. Und es heißt hier, dass von Béranger mitgeteilt worden sei nach London, dass die Angelegenheit sehr schlecht stehe mit der Auswanderung. Und es heißt dann, כאן מדובר שנמסר על ידי ברנז'ה ללונדון שלא טוב מצב העניינים באשר למשא ומתן על ההגירה, וכן נאמר להלן. ich lese den englischen Text hier. Ribbentrop, when pressed, had said to Bonnet that the Jews in Germany, without exception, were pickpockets, murderers, and thieves. The property they possessed had been acquired illegally. כאשר לחצו עליו, אמר ריבנטרופ לבונה שהיהודים בגרמניה ללא כל יוצא מן הכלל הם קייסים, רוצחים וגנבים. הרכוש אשר היה בידיהם הושג בניגוד לחוק. Herr Zeuge, haben Sie diese Einstellung Ribbentrops während Ihrer Tätigkeit im Amt 4 noch näher kennengelernt, in dieser Richtung sich bewegte? האם בימי פעולתך במחלקה 4, באגף 4, למדת להכיר את עמדתו זו של ריבנטרופ ביתר פירוט, את עמדתו זו ואת גישתו זו? In dieser Richtung eigentlich nur im Falle der Vorbereitung Horthys in der Ungarn-Angelegenheit. בכיוון זה בעצם רק באשר להכנתו של הורטי בפרשה ההונגרית. Und in etwa könnte man vielleicht feststellen, Dänemark, aber im Übrigen ergibt sich diese ganze Angelegenheit ja zwangsläufig beim Lesen der vielen hier vorliegenden Dokumente. ואולי עוד באשר לפרשת דנמרק, אבל מן הסתם מסתברת נטייה זו מקריאתם של כל המסמכים המונחים כאן לפנינו. Herr Präsident, ich komme zu einem anderen Abschnitt. אדוני בית הדין, אני מגיע לפרשה אחרת. Nämlich zu dem Schriftverkehr und der Geschäftsverteilung. דהיינו לנתיבי המסמכים ולתקן וחלוקת העבודה. תפוצת מסמכים וחלוקת עבודה במשרד. Es ist zunächst das Dokument TAF 94, Urkunde 1241. תף 94, מסמך תביעה 1241. Ich bitte hier Seite 9 zu beachten. אבקש לעיין בעמוד 9. Dort ist unter 6 angeordnet, wie die Posteingänge behandelt werden. Das ist eine besondere Annahmestelle. כאן מדובר בסעיף 6, כיצד מטפלים בדואר המתקבל. יש לשכת רישום מיוחדת המקבלת את הדואר. Ich habe die Frage an den Zeugen, welche Bedeutung hat es, wenn auf Schriftstücken stand, zu Händen von SS-Obersturmbannführer Eichmann? אני מפנה אל העד את השאלה, מה היה פשר הדברים, מה היה חשיבותו של הדבר אם היה כתוב על מסמך מסוים לידיו, לידי אוברשטורמבannführer אייכמן. Ausschließlich
ein Erleichterungshinweis für das beamtete Personal der zentralen Eingangsstelle, die durch den Namen die Sache beschleunigter bearbeiten konnten. In sachlicher oder entscheidungsmäßiger Hinsicht hat das gar keinen Einfluss gehabt. In der Regel wurde ja auch neben dem Namen, um meinen Namen als Beispiel herzunehmen, Eichmann OVIA oder Vertreter im Amt genannt. Es diente im Wesentlichen der Beschleunigung, so weiter nichts. היה זה אך ורק להקלת עבודתו של צוות צומת הדואר הנכנס, כדי שידעו לאן להפנות, וכן גם עליי לציין שהיה הרי רשום על יד השם שהיה רשום שם להקלת העבודה, היה רשום OVIH או לממלא תפקידו. היה זה פשוט עניין להקלת הנתיבים המשרדיים ותו לא. Das Dokument TAF 96, Urkunde 919. TAF 96, מסמך תביעה 919. Das handelt sich um ein Dokument über die Schaffung des Reichssicherheitshauptamtes durch Zusammenlegung der vorher getrennten Ämter. המדובר הוא בהקמת המשרד הראשי לביטחון הרייך על ידי איחודם של משרדים שהיו לפני כן משרדים נפרדים. Beachtlich ist die Urkunde wegen der letzten Seite, Punkt 3. יש לתת את הדעת על מסמך זה באשר לעמוד האחרון שבו נקודה 3. Dort wird auf den Geschäftsverteilungsplan verwiesen. Der Geschäftsverteilungsplan kommt gleich. כאן מדובר על תוכנית חלוקת העבודה המשרדית, התוכנית הזאת מיד נגיע אליה. Es ergibt sich daraus, dass sogenannte Sonderstellungen und Sonderämter hier im Verteilungsplan nicht vorgesehen sind. Deswegen lege ich das Schriftstück vor. מסתבר מכאן שהיו לשכות מיוחדות, מחלקות מיוחדות, אשר לא הופיעו בחלוקת התפקידים המקורית. בשל כך מגיש אני את המסמך הזה. אינני רואה את זה מסעיף 3. שאדוני ציטט עכשיו. Augenblick. Auf der letzten Seite heißt es drittens, die Zuständigkeit der Ämter des Reichssicherheitshauptamts und ihrer Gliederung in Gruppen und Referate wird durch den Geschäftsverteilungsplan bestimmt. כאן מדובר בנקודה 3. משרדי המשרד הראשי לביטחון הרייך וסמיכות עבודתם והחלוקה לאגפים ולמחלקות נקבעת על ידי התוכנית לחלוקת התפקידים. טוב, אין פה שום דבר על מה שאדוני קרא זונדראמטר, לזה התכוון. Nein, es kommt gleich im nächsten Dokument im Verteilungsplan selbst. לא, זה עדיין אינו מופיע כאן, אך יופיע מיד במסמך הבא, בתוכנית הזאת עצמה, לחלוקת התפקידים. Es kommt das Dokument TAF 170, Urkunde 1398. זה יופיע בתף 170, מסמך תביעה 1398. In diesem Dokument vom 21. Dezember 1939 ist von einem Sonderreferenten die Rede und das Referat wird Eichmann übertragen. במסמך זה, מתאריך 21 בדצמבר 1939, המדובר הוא במחלקה מיוחדת ובראש מחלקה מיוחדת, וראשות המחלקה המיוחדת הזאת נמסרת לידיו של אייכמן. Herr Zeuge, wollen Sie erklären, was das für eine Bewandtnis hat mit der Einrichtung dieses Sonderreferats, das Ihnen übertragen wurde? אדוני העד, התרצה להסביר
את עניינה של המחלקה המיוחדת הזאת אשר נמסרה לידיך. Diese Zeit wurde Himmler zum Reichskommissar für die Festigung deutschen Volkstums bestimmt. Die ersten Befehle gingen aus von ihm und die Folge war ein Chaos in fahrplantechnischer Hinsicht. Die Verhandlungen mit den örtlichen Reichsbahndirektionen, dem Reichsverkehrsministerium klappten nicht. Die Zusammenarbeit der Dienststellen funktionierten nicht. Die einzelnen Gauleiter ordneten auf eigene Faust an. Die höheren SS- und Polizeiführer machten von ihren Befehlen Gebrauch, die ihnen ihr Vorgesetzter Himmler zukommen ließ. Kurz und gut, jeder schaltete auf eigene Faust und der Leidtragende war an sich der zu evakuierende, Pole oder Jude. Denn die Transportzüge blieben tagelang mit Verzug und Verspätung auf den Stationen stehen. Dies war an sich der äußere Anlass, der den damaligen Chef der Sicherheitspolizei des SD, Heydrich, bewog, ein Sonderreferat zu errichten, dem die Koordination und in erster Linie die reguläre und ordnungsgemäße Fahrplanerstellung in Zusammenarbeit mit dem Reichsverkehrsministerium oblag. Nachdem aber, wenn ein Sonderreferat errichtet wird, nicht aus diesem Grunde sofort ein neuer Geschäftsverteilungsplan in Druck gegeben werden kann, um diesem Referat die planmäßige Stellenbezeichnung zu übergeben, so bleibt ein solches Referat so lange Sonderreferat, bis ein neuer Geschäftsverteilungsplan in Umlauf gesetzt wird und die entsprechende Planstelle seitens des Personalhauptamtes respektive des Personalamtes zur Verfügung gestellt wird und dann wird aus dem Sonderreferenten ein normaler, planmäßig vorgesehener Referent. Dies ist nicht nur in Deutschland so üblich, sondern ich darf in dem Zusammenhang erinnern, dass es in den Vereinigten Staaten von Nordamerika beispielsweise im Hinblick auf die Erstellung der Atombombe Hunderte von Sonderreferaten gegeben hat und diese Sonderreferate sich zum Teil auflösten in die ordnungsgemäße innere Verwaltung und zum Teil eben als Sonderreferate nach Erfüllung der Aufgabe aufgelöst wurden. ובכן, באותם הימים נתמנה הימלר לקומיסר הרייך, נציב הרייך לחיזוק יסודות העם הגרמני, והתחיל מוציא את פקודותיו הראשונות, אשר הביאו מיד לידי תוהו ובוהו מוחלט, בעיקר בשטח המעשי הטכני. היה המדובר כאן בלוחות היסעים, בהסכמים עם הרייכסבאן, אשר בהסדרים שלא דפקו. כל הלשכות הוציאו הוראות משלהן, כל גאולייטר התחיל עושה כבשלו, כל מפקד משטרה ושירות ביטחון בכיר מיד נזקק לפקודות שניתנו לו לביצוען. בקיצור, איש הישר בעיניו עשה. ונושא הסבל העיקרי היה האיש אשר עמדו לפנות אותו, בין שזה היה יהודי ובין שזה היה פולני. הוא סבל משעות ארוכות של השהיית רכבות בתחנות וכיוצא באלה. מסיבות אלו החליט אז ראש משטרת הביטחון והאס-ד, אשר היה אז היידריך, להקים מחלקה מיוחדת לתיאום כל הדברים האלה, התקנת לוחות היסעים וכיוצא באלה. אין אפשרות להכליל מחלקה מיוחדת כזאת מיני ובי בתוך תוכנית חלוקת העבודה של המשרד כולו. המחלקה המיוחדת נשארת מחלקה מיוחדת
עד שמפיצים תוכנית חדשה אשר בה אפשר להכליל את המחלקה הזאת כאחת המחלקות אשר בתקן, וגם נציבות המנגנון במשרד או במשרד הראשי מכלילה את אנשי המחלקה הזאת למחלקה רגילה לפי תקן, ואת ראש המחלקה מכניסים אז לתקן. ברצוני להצביע ברשות בית המשפט על כך שלא רק בגרמניה נהגו להשאיר מחלקה מיוחדת מחוץ לתקן עד שעורכים סידוד מערכות רגיל בתקן, אלא גם בארצות הברית בצפון אמריקה כך, למשל באשר לפצצת האטום היו מחלקות מיוחדות לאין ספור ולמאותיהם אשר בבוא העת קרה איתן אחת משתיים, או שהוכללו בתקן הכולל והרגיל, או שפוזרו עם תום עבודתן ופעילותן. Es kommt nun der Geschäftsverteilungsplan selbst, das ist TAF 647, Urkunde 1588. Verteilungsplan vom 12.02.40. Ich bitte, die vorletzte Seite aufzuschlagen. עכשיו תף 647, מסמך תביעה 1488, תוכנית חלוקת העבודה מתאריך 12 בפברואר 1940. אבקש לעיין בעמוד שלפני העמוד האחרון. Es ist doch die Abteilung römisch 4D genannt. Das ist die spätere Abteilung 4B. המדובר הוא שם באגף רומאי, 4 רומאי ד', אשר אחר כך הופכת לאגף 4 רומאי ב'. Herr Zeuge, ist das hier der Übergang dieses kurzen Sonderreferats in das ordentliche Referat? אדוני העד, האם זהו תיאור תהליך העברתה של המחלקה המיוחדת אל תוך כותלי התקן הרגיל? Jawohl. Hier wurde das Sonderreferat mit Wirkung vom 5.2.1940 in das planmäßige Gefüge des Referataufbaus des Amtes 4 oder des Geheimen Staatspolizeiamtes, wie es genannt wurde, als 4D4 eingefügt. כן, כאן בתאריך 5 בפברואר 1940 הועברה המחלקה המיוחדת הזאת אל מבנה התקן המתוקן של המשרד הראשי לביטחון הרייך בתוך אגף 4, המשרד של משטרת המדינה החשאית בתור מחלקה 4D. In Ihrem Referat ist das Referat Juden nicht enthalten hier in diesem Plan. Ist das zutreffend? במחלקתך אין המחלקה יהודים כלולה כאן בתוכנית זו. האם זה נכון? Ich hatte im Hinblick auf Juden damals nur jene Obliegenheiten zu erfüllen, die mit der Auswanderung zusammenhingen. Deswegen heißt die Bezeichnung des Referates auch Auswanderung und Räumung. Unter Auswanderung ist der jüdische Sektor zu verstehen gewesen und unter Räumung das Aufgabengebiet des damaligen Reichskommissars für die Festigung deutschen Volkstums, zu dem Himmler bestellt wurde, nämlich die Räumung der damals zum Reich neu gekommenen deutschen Ostgebiete von, wie es Hitler und Himmler befohlen hat, mit der Räumung der Juden und Polen aus diesen Gebieten. Und zwar lediglich in fahrplanmäßiger Hinsicht, das heißt transporttechnischer Hinsicht. כן, מבחינת היהודים הייתה מתפקידי רק ההגירה, וכך גם נובע משם המחלקה, הגירה ופינוי. דהיינו הגירה בכל הנוגע לגזרה היהודית, ואילו
פינוי זה מכוון לתחומו של נציב הרייך לחיזוק יסודות העם הגרמני, משרה שאליה מונה אז הימלר, ודבר זה נגע לפינוי מרחבי המזרח הגרמניים החדשים אשר סופחו אז לרייך, כפי ציוו על כך היטלר והימלר, מפינוים מהיהודים ובני העמים הזרים, דהיינו רק מבחינת לוח ההיסעים והפולנים. מה? במקום זרים, היהודים והפולנים. Das nächste ist TAF 99, Urkunde 36, ein weiterer Geschäftsverteilungsplan vom 1. März 41. המסמך הבא הוא ת'99, מסמך מספר 36, תוכנית נוספת לחלוקת התפקידים מיום 1 במרס 1941. Auf Seite 16 ist die Gruppe 4b näher aufgegliedert. בעמוד 16 מתואר מבנה האגף 4B ביתר פירוט. Unter 4b4 Referent Eichmann sind nunmehr hinzugekommen Judenangelegenheiten und Räumungsangelegenheiten. Wollen Sie, Herr Zeuge, erklären, wie es zu dieser Vergrößerung Ihres Referats kam? זה בעמוד 16 במחלקה 4B4 לראש המחלקה אייכמן נוספו עתה ענייני יהודים וענייני פינויים. התרצה להסביר, אדוני העד, כיצד הגיעו הדברים לידי הרחבת תחומים זו? Im Zuge der fortschreitenden Zentralisierungsbemühungen, bedingt durch die Kriegsläufe, wurden dem im alten Geschäftsverteilungsplan noch Auswanderung und Räumungsangelegenheiten bezeichnenden Dezernat nunmehr, also mein Dezernat, nunmehr sämtliche Judenangelegenheiten einverleibt. Das heißt, sämtliche Obliegenheiten, soweit sie für das Amt 4 Bedeutung hatten. Nicht etwa, wie fälschlicherweise manchmal geglaubt wird, für das Reichssicherheitshauptamt. Und hier hatte ich sämtliche Judenangelegenheiten, das Amt 4 betreffend, zu bearbeiten. Für das Amt 4 des Reichssicherheitshauptamtes war ich der Sachbearbeiter gewesen. כן, תוך כדי מאמצי הריכוז ההולכים ומתקדמים עקב מצב המלחמה, נוספו כאן על פינוי והגירה בה סומנה המחלקה לפי התוכנית הישנה לחלוקת התפקידים כל ענייני היהודים, דהיינו כל החובות בעלות משמעות למשרת 4 ולא כפי שטועים לעתים להניח לגבי המשרד הראשי לביטחון הרייך. ובכן, כל ענייני היהודים אשר נגעו למשרד 4 אשר בתוך המשרד הראשי לביטחון הרייך, RSA, ולגבי זה הייתי אני הממונה. Da jedoch eine autonome Behandlung dieser Frage durch einen Dezernenten innerhalb eines Amtes schier eine Unmöglichkeit darstellte, weil das Problem ja nicht in eigener Zuständigkeit zu entscheiden war und nicht entschieden werden konnte, wurde in Zusammenarbeit oder unter Beteiligung sowohl anderer Dezernate des Amtes 4
als auch der Ämter untereinander diese Probleme gemeinsam behandelt. Und in diesem Fall, wie in allen Fällen, hatte der Amtschef, römisch IV, sich das Weisungsrecht und auch die Befehlsgebung bis in das Detail vorbehalten gehabt, wie dies aus Zeugenaussagen auch klar und einwandfrei hervorgeht. אולם הואיל והטיפול העצמאי על ידי ראש מחלקה בדברים אלה היווה דבר בלתי אפשרי, כי אי אפשר היה להחליט בבעיה הזאת בסמכות עצמית, וצריך היה לקבל החלטות, נהוג היה לקבל החלטות תוך שיתוף המחלקות האחרות במשרד 4 ושיתוף פעולה של המשרדים בינם לבין עצמם ביחד. הרי שמר לעצמו ראש משרד 4 את הסמכות הבלעדית להוראה ולפיקוד, כפי שנובע גם באופן מפורט מתוך העדויות. Man sieht in diesem Geschäftsverteilungsplan beispielsweise die Obliegenheiten des Amtes römisch I. Hier wurde die gesamte Personalangelegenheit des Reichssicherheitshauptamtes behandelt. רואים זאת בבירור מתוך התוכנית לחלוקת התפקידים, למשל חובותיו של משרד אחת רומי, כאן טיפלו בכל ענייני כוח האדם של המשרד הראשי לביטחון הרייך. Auf Seite 6 dieses Geschäftsverteilungsplanes unten sind die beiden Dezernate Dienststrafsachen und Disziplinarsachen für Angehörige des Reichssicherheitshauptamtes ebenfalls aufgeführt. Sie unterstanden nebst ihrem Amtschef in der Regel der SS- und Polizeigerichtsbarkeit. גם כאן בעמוד 6 למטה מנויים ענייני עונשין משמעתיים וענייני משמעת של SS בתוך המשרד הראשי לביטחון הרייך, ואלה היו נתונים בכללם לשיפוט משטרה ו-SS. Das Amt 2, römisch 2 auf Seite 7 ersichtlich, behandelte in seinem Hauptbüro die zentrale Erfassung sämtlicher Ein- und Ausgänge. Es hatte die Zentralkartei, die Postannahmestelle, Öffnung- und Auszeichnungsstelle, das gesamte Sicherungswesen, egal ob es sich um das Hauptgebäude oder um die Nebengebäude handelte, unter sich. במשרד 2 רומי, אשר נראה כאן בעמוד 2, בעמוד 2? בעמוד 7, סליחה. המשרד הזה טיפל ברישום הכללי של הדואר הנכנס והיוצא, בכרטסת המרכזית, בקבלתו ובפתיחתו של הדואר. Wenn ich vorhin sagte, dass das Dezernat 4b4 nur für das Amt 4 zuständig war, so findet diese meine Bemerkung seiner Erhärtung auf Seite 8 in der stellenmäßigen sachlichen Verteilung des Amtes der Gruppe 2a, und zwar einmal 2a2 Gesetzgebung. Diese Dezernatangehörigen finden sich in einer Reihe von Dokumenten verzeichnet. Ferner hat hier das Dezernat 2a5 die Feststellung der Volks- und Staatsfeindlichkeit, die Einziehung volks- und staatsfeindlichen Vermögens und die Aberkennung der deutschen Staatsangehörigkeit, also Sachgebiete, die zurzeit noch beim Amt 2 behandelt wurden. Späterhin, in einem späteren Geschäftsverteilungsplan, wurden mir diese Sachgebiete auch noch meinem Dezernat einverleibt. Sie wurden also die längste Zeit durch ein ganz anderes Amt als das Amt 4 bearbeitet.
Auf Seite 12. אם אמרתי קודם שמחלקתי 4 הייתה מוסמכת רק לפעולה לגבי משרת 4 ובתחום תפקידיו, הרי טענתי זאת מוצאת לה אישור ברשום לגבי האגף 2A בעמוד 8, כאן המחלקה 2A2 דחיקה, הנמנים על מחלקה זו רשומים במספר מסמכים. המחלקה 2A5 הייתה ממונה על קביעת עובדת האיבה לעם ולמדינה ועל חילוט רכושם של אויבי העם והמדינה וכן על שלילת הנתינות הגרמנית. פעולות אלה בתוך משרד 2 היו איפה כלולות במחלקות אחרות לגמרי מאשר מחלקתי, ורק בתוכנית מאוחרת יותר שולבו במחלקה שלי. Ich glaube, es braucht nicht zu allen einzelnen Punkten Stellung genommen zu werden, aber es ist wohl wesentlich, wenn Sie auf Seite 14 zu der Stellung des Amtschefs Müller etwas erklären, und zwar sich einmal äußern zu dem, was dem Amtschef unmittelbar unterstellt ist und welche Auswirkungen dies hatte. סבורני כי אין לקבוע עמדה במפורט, אולם חשוב אולי כי תסביר לגבי האמור בעמוד 14 לגבי עמדתו של ראש המשרד מולר ומה הייתה משמעותה. איזה עמוד 14 זה? 15. Seite 14. 15. Ja, ich habe sie selbst. כן, כן, יש לי פה... Im Text 14. 14 unten. ב-14 למטה, הנאשם אמר 15. Amt 4, Gegner, Erforschung und Bekämpfung. משרד 4, חקר היריבים והמלחמה בהם. Meinem damaligen Amtschef, dem SS-Brigadeführer und Generalmajor der Polizei Müller, waren unmittelbar unterstellt: einmal die Nachrichtensammelstelle, der Verkehr mit ausländischen Polizeien, und dann war er der Generalgrenzinspektor. Das heißt mit anderen Worten, durch die unmittelbare Unterstellung der Nachrichtensammelstelle war mein ehemaliger Chef über sämtliche Vorgänge im Reich, in den besetzten Gebieten, aus erster Quelle vorzüglichst informiert, und es konnte kaum einer seiner Nachgeordneten irgendeinen Schritt, einen dienstlichen Schritt tun, ohne dass ihm dieser dienstliche Schritt nicht innerhalb kürzester Frist gemeldet wurde. Auf diese Art und Weise war er in der Lage, die Arbeit seiner Dezernenten jederzeit zu kontrollieren. Die Tatsache, dass er gleichzeitig Generalgrenzinspektor war, zog nach sich, dass, um bei dem Beispiel meines Dezernates zu bleiben, ich beispielsweise keine illegale Auswanderung auf eigene Faust hin hätte genehmigen können, nachdem seitens Himmler das grundsätzliche Verbot ergangen war, weil ja die Grenzpolizeistellen auf ihrem Dienstweg solche Vorkommnisse dann gemeldet hätten und automatisch bei der Spitze, bei dem Generalgrenzinspektor bzw. seinem Sachbearbeiter aufgefallen wären, hängen geblieben wären und ich zur Rede gestellt worden wäre, kraft welchen Befehls ich eine solche Maßnahme hätte unternommen. Als Beispiel. Dann לראש המשרד היו כפופים במישרין
הרשות לאיסוף ידיעות, איסוף המודיעין, המגע עם משטרות חוץ, ועוד היה הוא בתפקידו המפקח הכללי על הגבולות, דהיינו על ידי העמדת כל איסוף המודיעין למרותו, היו בידי מילר ידיעות מצוינות על כל הנעשה במרחב הרייך כולו, ואם בשטחים הכבושים ובמרחבים הכבושים, ואילו עשה אחד מפיקודיו כל צעד בתפקידו הרשמי, ולא יכול היה אחד מפיקודיו לעשות כל צעד בתפקידו הרשמי מבלי שצעד זה דווח או נמסר למילר בדרך הקצרה ביותר. כך הייתה לו ביקורת מצוינת על ראשי המחלקות שלו. עבודתו בעת ובעונה אחת בתור מפקח כללי על הגבולות גררה עימה לגבי דוגמת המחלקה שלי את העובדה כי לא הייתי יכול על דעת עצמי לבצע למשל הגירה בלתי חוקית אשר ההגירה נאסרה הלא על ידי הימלר, כי מיד היו פקידי הגבולות מדווחים לצמרת והייתי נתבע לאחריות על סמך איזו פקודה פעלתי כאן. Aber selbst auch kleinere organisatorische Dinge, das Amt 4 betreffend, waren ihm in seiner ihm unterstellten Geschäftsstelle des Amtes 4 jederzeit kontrollmäßig erreichbar. Selbst der innere Geschäftsbetrieb innerhalb der Dezernate des Amtes 4 oblagen der Kontrolle seiner Geschäftsstelle. Die Raumbedarfsfrage und Raumverteilungsfrage sogar der einzelnen Sachbearbeiter und Dezernenten wurde von seiner Geschäftsstelle aus zentral bearbeitet, genehmigt oder verworfen. Die Geschäftsbedürfnisse, die Geheimregistratur des Amtes 4 war zentral erfasst, wurde später dezentralisiert, nachdem durch Bombenangriffe und Kriegsereignisse sich die Sache als vorbeugend wirksamer zeigte. אולם גם דברים ארגוניים קטנים אשר בגדר משרת 4 היו בכל עת בתחום השגתו מבחינת הפיקוח והועברו וטופל בהם וזכו לטיפול בלשכתו. כך למשל אפילו חלוקת מקומות העבודה של עובדי המדורים וראשי המחלקות הוסדרו, אושרו ונדחו על ידי לשכתו, וכן הפיקוח על פעולות המחלקות היה מרוכז בלשכתו ומאוחר יותר פוזר בעקבות מאורעות המלחמה. Mit anderen Worten, es konnte sich kein Dezernat und kein Dezernent im Amt 4 dessen rühmen, eine Sonderstellung zu haben. Es wurden alle Dezernate im Amt 4 durch den Amtschef, Gruppenführer Müller, über einen Kamm geschoren und wie der Geschäftsverteilungsplan es aufweist, unterlagen sie in allen Dingen seiner jederzeitigen Kontrolle. במילים אחרות, כל ראש מחלקה או שום ראש מחלקה או שום מחלקה לא יכלו במסגרת משרד 4 לא יכלו להתפאר כי הם נהנים ממעמד מיוחד וכולם כאחת נמדדו באמה אחת על ידי ראש המשרד גרופנפיורר מולר ועמדו בכל עת בפיקוחו ותחת ביקורתו. דוקטור סבציוס, אם זה נוח אנחנו נפסיק כאן, שהשעה כבר מאוחרת. Ja. כן.
Jawohl. Ich werde noch einige Fragen zu diesem Geschäftsverteilungsplan haben. Ich werde sie dann morgen stellen. כן, תהיינה בפי עוד כמה שאלות לתוכנית זו של חלוקת התפקידים, ואציג אותן אם כן מחר. כן, אנחנו נפסיק עכשיו. הישיבה הבאה מחר בבוקר ב8:30. כמו היום היא תימשך עד 1:30, ולא תהיה ישיבה אחרי הצהריים. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.